אותו המשחק בדיוק, אחד עולה 40 שקלים והשני 50 שקלים. השאלה היא, על מה בדיוק אנחנו משלמים את ה10 שקלים האלה? הגרסה הזאת עולה 40 שקלים. היא עושה את העבודה. יש לנו את המשחק, הקלפים וכל מה שצריך כדי לשחק. אם אתם מחפשים פשוט לשחק יאני ולא אכפת לכם מהאריזה, זו הבחירה המשתלמת. אבל כאן יש לנו את גרסת המתכת שהיא עולה 50 שקלים. ועכשיו השאלה, האם בשביל ה10 שקלים האלה אנחנו באמת מקבלים משהו ששווה את זה? אם אתם משחקים בבית ושומרים את המשחק על המדף, אני הייתי חוסך את ה10 שקלים האלה ולוקח את גרסת הקרטון. אבל אם המשחק הולך להיות הרבה בתיק, לעבור בין ילדים, נסיעות וחופשות, פה אני כן חושב ששווה להוסיף את ה10 שקלים האלה ולקחת את המתכת. לא תמיד היקר יותר טוב. לפעמים פשוט צריך לשאול האם התוספת באמת נותנת לך משהו. הצעצוען, חושבים נכון, קונים נכון. נתראה בסרטון הבא.